לקראת השעה 9 קבל דיווח במוקד 100 של משטרת ישראל על שמיעת קולות ירי סמוך לצומת מגידו. כוחות משטרה רבים שהוזקו למקום גילו זירה שבה התנהל קרב יריות בין גורמי פשיעה רבים במקום. מהזירה עצמה פונו 6 נפגעי ירי בדרגות פציעה שונות. משטרת ישראל בסריקות בזירה החלה לאסוף ממצאים. עד כה נתפסו מספר רב של ממצאים שמצביעים על זירה מאוד מורכבת, רוויית ירי ונפגעים. כרגע אנחנו בתחילת החקירה, הכיוון הוא כיוון פלילי, ואנחנו נמשיך ונאסוף ממצאים בזירה. ערב טוב. מהאירוע בצומת מגידו הגיעו למרכז הרפואי העמק 6 נפגעים. נפגעי ירי, 4 מהם במצב קשה עד אנוש, 3 מתוכם מנותחים בזה הרגע בחדרי הניתוח, 2 נוספים ינותחו בהמשך הלילה, פצוע 1 קל, מטופל בחדר המיון.